להגיד לך במילה אחת, אנו דור המדבר. זה אומר שפה כור ההיתוך מכל העמים יש לנו פה, בין המתקדמים והאינטליגנטים וגם אפריקאים. נגיד אני, אמא שלי מרשה לי להיות הכי מאוחר בחוץ, נגיד בערב, זה 10:30-11 גג. ביום יום. כן. כי יש בית ספר למחרת. אפילו 10:30 בקום. בימי שישי, מה שאתה אומרת, היא תחזרי 1:30, שזה עוד מוציאה לה תמית. כן. וזהו, כי היא דואגת. היא דואגת שלחזור מאוחר בלילה זה מפחיד, מאוד בשכונה כמו שלנו. יש הרבה הומלסים שמסתובבים אצלנו בשכונה. יש הרבה ארסים שכאילו אתה יודע, באים להתחיל איתך נגיד ואתה לא יכול להגיד להם תזוז ממני וזה ירימו עליך ידיים. אוקיי. עד בן כמה הוא? 18-19? איפה אני נתתי שלך? איפה אני יודע? סתם ידיד, מישהו שאני מסתובבת איתו. כלום, יושבות איתו וזה, הוא לא שותה, הוא לא מעשן. ילד טוב. ילד טוב.